נגיד שלום עכשיו לאחיקם הימלפרב, כתב דסק ערבים שלנו, שלום לך. שלום וברכה, דנה. אז אתה מספר לנו על קולות נגד נסראללה, מסתבר שלבנון יש הרבה פחד ממלחמה עם ישראל, ולא כולם שם תומכים בנסראללה, אני רוצה שתספר לנו על זה, אחיקם. בדיוק, אז נסראללה הוא לא בדיוק קונצנזוס בלבנון, ארגון חיזבאללה שבראשו הוא עומד, מייצג כידוע את העדה השיעית ואת האינטרס האיראני. בלבנון יש עוד עדות שלא בדיוק שמחות מהעובדה שהמדינה שלהם הופכת לכלי משחק בידי האיראנים, והם מאוד חוששים, כמו שאמרת, ממלחמה עם ישראל. אנחנו נראה עכשיו קטע של עיתונאי לבנוני נוצרי שמדבר בדיוק על הדברים האלה. اليوم حزب الله قرر نيابه عن اللبنانيين انه ياخذ لبنان لحرب مش فارقه معه راي اللبناني علما انه كل اللبنانيين عم بيقولوا له ان لبنان لا يريد الحرب يريدون الاستقرار يريدون ان يكون هذا البلد بلد للجميع هالمعركه اللي فتحت لاخرتها حماس انا مش مسؤول عنها بلبنان هالمعركه اللي عملوها هن نحن غير معنيين فيها سالونا استشارونا اذا بده يفوتوا على غلاف غزه ولا لا כן, אז עכשיו ראינו עיתונאי לבנוני נוצרי שלא בדיוק מסמפת את נסראללה, אבל מסתבר שלנסראללה יש גם אתגרים מבית מהעדה שלו, העדה השיעית. בימים האחרונים הודיעו אנשי המילואים של חיזבאללה שהם מתכוונים לסרב לגיוס, כמו שנראה בדיווח הבא. بعض مقاتلي الاحتياط في حزب الله يرفضون الالتحاق بالحرب مع إسرائيل والسبب تقصير حزب الله في قضية الاهتمام بعوائلهم النازحة من جنوب لبنان عصيان دفع بقيادة الحزب وفق موقع جنوبية إلى استعمال لغة التهديد تحت المعادلة التالية لا التحاق يعني لا مساعدات ولا رواتب ولا ضمان صحي واو بإخلط مشموتي בהחלט, כן. Okay. צריך להבין, זה 90 אלף, סדר גודל של 90 אלף מפונים בדרום לבנון. אם אתה לא דואג להם, כמו שאצלנו, הם מביעים תרעומת, גם שם, בצד הלבנון, הם יביעו תרעומת על העניין. לא, מה שמעניין שזה לא כמו אצלנו, זה התגובה שלו לסרבנות. אתה רואה שהסרבנות נענית ביד מאוד קשה. קצת יותר דיקטטור נסראללה. קצת יותר דיקטטורים.